תקשורת. אחר כך אני מוסיף את הסגנון ואת הטיימינג ואת המילים וכו', אבל הפעולה הראשונה של תקשורת היא לצאת מהפתיחה של שייקה אופיר. מה זה דיאלוג? זה שתיים עושים מונולוג. זה דיאלוג שלכם, מונולוג. אני יכולה להפיר. אתה מדבר. ואם אני לא הייתי פה, כן, כיועץ, ואני אומר להם את זה, אז אתה היית מדברת, אתה היית מדבר, היית מתוסכל, היית מתוסכלת, הייתם מתעייפים, מפסיקים לדבר, הולכים לצד כל אחד עם עצמם, אומרים, הוא לא הבין אותי, לא תבין אותי, מתעייפים, מרימים ידיים, עד הוויכוח הבא עוד פעם, ולא הייתם לומדים כלום. ואני רוצה ללמד לכם, תבינו את הרעיון הבא, לשכפל. יש לי טלפון ביד, יש לך טלפון ביד. לא להיות חכמים, לדעת לשכפל תקשורת. הוא ישכפל אותך, את תשכפלי אותו, הוא יבין אותך, את תביני אותו. משם, אולי נמצא איזה משהו אחר של היגיון, אבל כל עוד אין תקשורת ביניכם שום דבר לא יקרה. טוב.